אנחנו חיים בכוכב מופלא, מלא בקסם ואהבה. עולם בו הפינגרלינג משתובבים ומשחקים בהרמוניה מושלמת. למה אתה מדבר ככה? זה קורה מלהישמע ממש חכם. מה? כן. וכמו רוב בתי גידול טבעיים, הוא מגיע עם... תכירו את המיניז. חיים ממנטליות של להקה. רק דבר אחד מניע את המיניס, לגרום לכמה שיותר בלגן בכל רגע נתון. אין צורך לומר שהם ממש ממש טובים בזה. המיני איתר את הטרף שלו. היצור המסכן לא מודע לסכנה הקרבה. הוא יודע שמשהו לא ממש בסדר. לצערו הרב, זה מאוחר מדי. טרף המיניס נלחם בעוצמה. מכמו שזאת הדרך של הטבע. אבל בסוף, זה יותר מדי והוא נכנע לטוקסים שלו. אני שונא את החברה האלה. באמת מגדירים את המושג חיי פרא. יש דבר אחד שאפשר ללמוד מהמיניס. וזה... סליחה! באמת, אתם רבים כל כך! אל תיגע בזה! רגע, אל תשפוך את זה! זה היה כוכב פינגרלינג! לילה טוב! אמרתי לכם שאין לי שום אוכל!